היסוד של יסוד, הנו עצם מידת היסוד. עצם המידה שיוסף הצדיק, צדיק יסוד אותם. יש שם שהאחים שלו, דווקא תוך כדי השנאה שלהם יוסף, בכל אופן מכנים אותו בשם, שהשם משקף את העצם שלו, קוראים לו בעל החלומות. הנה בעל החלומות בא. זה לא סתם שיוסף הוא חולם חלומות על עצמו, על הגדולה שלו, ביחס לאחים שלו. הוא בעצם בעל החלומות. מה החלומות שלו אומרים ביחס לאחים שלו? בלשון הקבלה הם אומרים שהאחים, אתם כולכם קדושים, אתם העבודה שלכם, עבודת השם שלכם זה לעשות בירור ראשון, אבל צריך להביא את כל האדמות וכל הכוכבים צריכים להגיע אליי כדי שאני אעשה אחריכם. דווקא אחרי ההחתמה שלכם אני אעשה את הבירור השני, בלשון הקבלה והחסידות, הבירור הראשון, אתם פועלים בתוך המציאות ביטול היש, אבל אני לוקח את זה ומעלה את זה עד לעולם הצילות, ששם יש ביטול במציאות. עכשיו זה שהוא בעצם, זה החלום שלו. והוא בא לחלומות. כתוב שחלומות בכלל זה בשבילת היסוד. זה שוב, זה קשור לעצם התפקיד שלו בעולם הזה. להיות בא לחלומות ובסוף להגשים את החלומות. אז כל יהודי, את אני ואתה ואת, כל אחד מאיתנו שיש לו חלום, והוא מקדיש את החיים שלו להגשים את החלום, זה בעצם היסוד שביסוד אצלו. גם מכוח זה הוא פותר את החלומו של האחרים, גם את השרים של פרעה וגם של פרעה בעצמו. גם הכוח הזה זה בא לו מהיסוד שביסוד. להפוך חלום למציאות.